תוכניות להגיע לכאן באופן סופי. תודה רבה לך ליאור. מהדיווחים על הכבישים אנחנו מקבלים גם דיווחים לגבי שיבושים במערכת החשמל. אנחנו אומרים כעת בוקר טוב לאורן הלמן, סמנכ"ל חברת חשמל. אורן, בשעה זו יותר מ-15,000 בתי אב ברחבי הארץ מנותקים מחשמל. כן, פחות או יותר, זה מספר שהוא דינמי, הוא משתנה כל הזמן, כי מדובר על פריסה ארצית של תקלות, מעט בכל מקום, מעט ברעננה, כמה אלף, 2,000, נתניה, אפולה, ומעט בירושלים. והמספר הזה משתנה כל הזמן, אבל המספר שאמרת ש-15,000 סביב המספר הנכון. אנחנו פשוט נערכנו מראש עם צוותים מתוגברים, עם במות הרמה, ורכבי שטח במקומות המועדים לפורענות. וכשיש רוח חזקה ונופלים עצים וקווים נקראים, אז גם יש תקלות. אז איפה בעיקר, מר אלמן, התקלות העיקריות? איכן אנחנו מוצאים אותם? אז אמרתי, באזור השרון, זה אומר רעננה, כפר סבא, יש בערך 2,000 לקוחות שלנו מנותקים, באזור נתניה עוד 2,000-3,000. גם באזור השומרון, נכון? אזור הצפון, כן, אבל זה בפריסה ארצית, משום שצריך לזכור, הרוחות החזקות, יש לחשמל הרי פגיעה למזג אוויר, וכשיש רוחות חזקות אז הם גם באזור מישור החוף, ולכן אין פה בעיה של שלג, ובגלל שאין גם בעיה של אווירות או של נגישות, אז הצוותים שלנו מגיעים מהר למקום התקלה ומתקנים אותה, וזה מה שאנחנו עושים. אז בוא תן לנו בבקשה מין סוג של הנחיות לציבור, מי שנתקל בבעיה, מה עליו לעשות? אז יש שני דברים, אחד זה להתקשר למוקד 103, אנחנו פחות ממליצים, כי ברגע שיש הרבה תקלות, אז הרבה אנשים מתקשרים. יש לנו את האפליקציה הסלולרית שלנו ואת דף הפייסבוק שלנו, שדרכם ניתן ליצור איתנו קשר, לדווח וגם להתעדכן על תקלות. אנחנו פועלים שם בשקיפות מלאה וכולם יכולים לראות וגם לדווח, וזה חליפי למוקד 103. אתם מן הסתם בכוננות גבוהה, בוא תספר לנו על זה, כמה אנשים אתם משאירים בעבודה מעבר לסטנדרטי, לרגיל. מיום ראשון בוטלו כל החופשות, כל ההשתלמויות, כל העובדים הונחו להישאר בעבודה. אנחנו במצב חירום בחברת החשמל, כשהקמנו 3 מטות הפעלה, חדרי מצב, בצפת, בירושלים, ועוד אחד באזור תל אביב, שהוא מתעסק ברמה הארצית. אנחנו תגברנו מאוד את מוקדי 103 שלנו. אנחנו עיננו, קידמנו 49-50 גנרטורים ובמות הרמה לכל מיני מקומות שיכולים להיות בעייתיים, כמו יישובים מבודדים, בכדי שאם תהיה הפסקת חשמל, אז אנחנו נוכל לתת מיד חשמל באמצעות גנרטור. והצוותים שלנו, צוותי הרשת, אלה שבעצם נמצאים עכשיו בקור בחוץ, העובדים, מתוגברים מאוד, בעיקר באזור הצפון וירושלים, אבל גם בתל אביב. תקלות, משך הזמן שלהם הוא סביב שעתיים בממוצע, ורואים שהעובדים שלנו פשוט עובדים. אתה יודע, יש נקרא חוט, מתקנים. אבל אתה יודע, אני רק רוצה לשאול אותך מניסיון אישי, כשיוצרים קשר עם המוקד שלכם, אז מן הסתם אתם נותנים תשובה מאוד ממוקדת, כלומר, פר הפנייה, אם הפנייה היא מתל אביב, אז התשובה היא לגבי תל אביב, נכון? אני מדבר על התשובה האלקטרונית, על אותה הקלטה שמספרת איפה יש הפסקות חשמל, וגם מה צפי הסיום של התקלה. כן, אני פשוט לא כל כך שמעתי אותך, אבל מה שאני רוצה להגיד זה שכשאנחנו מוסרים דיווחים, אז אפשר להתעדכן. אנחנו יודעים, בכל רגע נתון, כאשר אתה מתקשר למוקד 103 שלנו, אומרים, אנחנו יודעים על תקלה באזור זה וזה. ברגע שאומרים לך את זה, זאת אומרת שאנחנו יודעים ואנחנו מטפלים. אין צורך לדבר איתנו. אין צורך לדבר איתנו, כי זה סתם יוצר עומס, ובסופו של דבר, מבחינת מי ש חווה את התקלה, מה שחשוב לזה שהוא יודע שאנחנו יודעים על התקלה ושאנחנו מגיעים לתקן אותה, וזה בעצם העניין. אורן אלמן, סמנכ"ל חברת חשמל, תודה רבה לך. כאמור, אנחנו קיבלנו הרגע אישור לזה שכ-15